פודקאסט דעת, שיעורים בתחומי היהדות, החברה והרוח. ברוכים הבאים לפודקאסט דעת, לקורס אנטישמיות. זוהי השיחה השלישית במסגרת הקורס הזה. מדבר עליכם יהודה אייזנברג, ואני מקווה שתלמדו ותחכימו מן הדברים שנשמע בשיעור זה. הנושא שלנו עכשיו הוא גזירות תתנ"ו, שזה בשנת 1096. הדבר הזה מתאר את הפרעות שנערכו ביהודים בימי מסעי הצלב. הפרעות שנתאר עכשיו הם פרעות שהיו בעיר מגנצה, היא מיינץ בשפה של היום, עיר בנסיכות הסה דרמשטט על נהר הריין בגרמניה. היהודים גרו במיינץ החל מהמאה העשירית, פעמים רדפו אותם, פעמים ירשו להם לשבת. במסעי הצלב נהרגו יהודים רבים, חלקם גורשו, בתי הכנסת נשרפו או שהפכו לכנסיות. רבנים גדולים שימשו בקהילה הזאת, ביניהם רבנו גרשום מאור הגולה, זה המפורסם באיסור לשאת שתי נשים, המהר"ם, המהרי"ל. הסקירה שלנו תהיה על פי הספר של הייברמן, גזירות צרפת ואשכנז. כמובן שאנחנו מתאמים את הדברים הן לשמיעה בעל פה והן לעברית השלטת היום, כי הספר נכתב לפני שנים רבות. התיאור של כיבוש מגנצה וההתאבדות ההמונית שהתרחשה שם, הם מהתיאורים המזעזעים בתולדות ישראל. בניגוד לשואה, שליהודי לא הייתה שום דרך להימלט מגורלו, והרצח היה יהודי גזעי ולא משנה אם הוא התנצר או החליף את עמדתו הפוליטית. בימי הביניים היו ליהודים דרכי מילוט. קבל על עצמך את הנצרות, לך לכנסייה כדי שיזו עליך מים קדושים, וחייך ניתנים לך במתנה. אמנם המומרים לא התקבלו במאור פנים בחברה הנוצרית, והכנסייה המשיכה לעקוב אחריהם ולרדוף אותם, אבל המוות שרדף אותם לא היה טוטלי כפי שהיה בימי השואה. הכרוניקה שאני מביא בפניכם מתארת את כיבוש מגנצה בשנת תתנו, שנת 1096, בעת מסע הצלב הראשון. בתקופה זו עלה המושג למות על קידוש השם, להתאבד ובלבד שלא להתנצר. משפחות שלימות התאבדו, קהילות וורמייזה ומגנצה הוכו מכה קשה, והם התאוששו ממנה רק לאחר דור. פרעות הצלבנים כוונו נגד היהודים ונגד ספרי היהודים גם יחד. המורשת הספרותית של קהילות אשכנז הוכתה גם היא. אל נשכח שבאותם ימים לא היה דפוס. ספר היה דבר שהועתק תופס אחר תופס מתחילה ועד סוף. ספר היה דבר יקר מאוד ונדיר. להרוס את המורשת הספרותית ולשרוף את ספרי הקודש, זה היה מכה קשה מאוד ללימודים היהודיים שבמסגרת היהדות. אנחנו נשמע קטעים מתוך ספר שכתב רבי אליעזר בר נתן, בשם גזירות שנת תתנ"ו. הקטעים האלה מובאים בספרו של א' מ' הייברמן, כפי שאמרתי, גזירות צרפת ואשכנז, שהופיע בשנת תש"ו במסגרת מוסד הרב קוק, בהוצאת ספרי תרשיש. מי שרוצה לקרוא את הספר יכול למצוא אותו באתר האינטרנט Hebrew Books, שם נמצא הספר בשלימותו. ועכשיו אני רוצה לתת לכם כמה
מונחים שמופיעים בטקסט ושהם אינם מובנים לנו, כי הם סימן קוד שהיהודים השתמשו בהם. אימחו זה אימחו מפלונהיים, זה אציל ומנהיג כנופיית צלבנים שעמד בראש הפורעים. מדי פעם נשמע על אימחו. הטועים הם הצלבנים. העירוניים, הלא יהודים התחלקו לשתי קבוצות. יושבי העיר בדרך כלל לא הצטרפו לפרעות, כי היו להם עסקים עם היהודים, והם איכשהו הגיעו למצב של שיווי משקל. כאשר העירוניים הצטרפו לפורעים, הדבר צוין שגם העירונים השתתפו בפרעות. התלוי, זה כמובן ישו שנתלה בידי הרומאים, במסעי הצלב באו בין השאר לנקום את מותו מן היהודים. ועכשיו אני קורא קטעים מספרו של רבי אליעזר בר נתן. והיה ביום 3 בסיוון, אשר היה יום קידוש ופרישה לישראל במתן תורה. 3 הימים שלפני חג השבועות נאמר לעם ישראל לפרוש, להתקדש, להתכונן למתן תורה. באותו יום שאמר משה רבינו, הכוונה היא באותו תאריך שאמר משה רבינו עליו השלום, היו נכונים ל3 ימים, אותו היום הופרשו קהל מגנצה, חסידי עליון, בקדושה ובטהרה, והוקדשו לעלות אל האלוהים, כולם יחד, כי היו נעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו, כי כולם היו בחצר ההגמון. אחת השיטות להתחמק מן הפורעים זה לקבל מחסה בארמון של ההגמון. זה היה מקום מבוצר, יהודים כאשר קשרו איתו קשרים או שילמו, התחבאו שם והוא הגן עליהם. ויחר אף השם בעמו וקיים עצת הטועים, אלה הצלבנים, ועלה בידם. וכל הון לא הועיל, לא צום ועינוי וצדקה וצעקה. ולא נמצא עומד בפרץ, ולא מורה ולא נשיא. ואפילו התורה הקדושה לא הגנה על לומדיה. ויצא מבת ציון כל הדרה, היא מגנצה. שבת כל אדירי הצאן, וכל גיבורים משיבי מלחמה מצדיקי רבים. עיר תהילתי, קריית מסוסי, אשר כמה מאות פזרה לאביונים. ואין לכתוב בעת ברזל בגיליון ספר, רוב מעשים אשר היו בה מימות עולם. אין לכתוב, דהיינו אי אפשר לכתוב ולספר את כל המעשים הטובים. במקום אחד היו תורה וגדולה ועושר וכבוד וחוכמה, וענווה ומעשים טובים, לעשות גדר על גדר סייג לדבריהם. ועתה נבלעה חוכמתם, ונהיו לכליה כבני ירושלים בחורבנם. המחבר משווה את חורבן מגנצה לחורבן ירושלים. ועכשיו הוא מתאר את כיבוש מגנצה על ידי אימחו וכנופייתו. הזכרתי שהוא היה מנהיג הצלבנים ומנהיג הפורעים. ויהי בחצי היום, ויבוא אימחו הרשע צורר היהודים, הוא וכל חילו אל השער. ויפתחו לו העירונים השער. ויאמרו אויבי השם איש אל רעהו, ראו, כי פתחו לנו השער, עתה ננקום דמי התלוי, היינו ישו. וכאשר ראו בני ברית קודש שהיו שם, הקדושים יראי עליון, את ההמון הרב, חיל גדול כחול אשר על שפת הים, דבקו בבוראם. וכאן יש דבר מעניין, ניסיון להיכנס לעימות צבאי. ואז לבשו שריונים וחגרו כלי מלחמתם מגדולים ועד קטנים, ורבי קלונימוס ברבי משולם הפרנס בראש. הוא הלך בראש היהודים כדי להתגונן, ומרוב צרות ותעניות שעשו, לא היה בהם כוח לעמוד כנגד האויבים. ואז באו כיתות
ובולשת שוטפות כנהר, עד נמלאה מגנצה פה לפה. כן, תראו מה שקורה פה. הצלבנים מגיעים לשערי העיר מגנצה, העירונים שבדרך כלל אינם עומדים נגד הדתיים, פתחו את השער והצלבנים נכנסו פנימה. היהודים ניסו להתגונן אבל לא הצליחו כי היו רבים מאוד נגדם. והאויב עמךו העביר קול באוזני הקהל, להעביר ולהבריח את האויבים מן העיר. ומהומת השם רבה בעיר, ואיש ישראל חלצו איש כלי זינו בחצר הפנימי של ההגמון. ויקרבו כולם אל השער להילחם עם הטועים, דהיינו הצלבנים, ועם העירוניים שחברו להם והצטרפו לפורעים. וילחמו אלו כנגד אלו אל תוך השער, וגרמו העוונות, וניצחום האויבים, ולכדו את השער. ברגע שהשער נפרץ, הכניסה של הפורעים לאזור היהודי היא כבר בלתי ניתנת לעיכוב. ותכבד יד השם על עמו, ויאספו כל הגויים על היהודים שבחצר להחריט מהם שם. ורפו ידי עמנו כראותם יד אדומי הרשעה, האדומי זה הנצרי. כראותם יד האדומי הרשעה תקיפה עליהם. וגם אנשי ההגמון אשר הבטיחום לעזרה, הם נסו תחילה כדי להסגירם ביד האויבים. כי קנים רצוצים הם עליהם. וגם ההגמון עצמו ברח מן התועבה, זה כינוי גנאי לכנסייה, הוא ברח מן התועבה שלו, כי אמרו להרוג גם אותו בעבור כי דיבר טוב על ישראל. אם כן נסכם מה קרה כאן. היהודים מודעים לכך שהצלבנים עומדים להתקיף אותם. הם לוקחים נשק, מתבצרים בחצר הכנסייה בהסכמת ההגמון. בוודאי שילמו לו כסף רב בשביל הדבר הזה, והם מקווים להחזיק מעמד. ואז העירונים שבדרך כלל אינם מצטרפים לפורעים, מצטרפים לפורעים, וכל הקבוצה כולה, אחרי שהעירונים הכניסו את הצלבנים לעיר, הם באים לכנסייה, פורצים את השער, ההתנגדות של היהודים לא עלתה יפה, והם נכנסים לקרב לחיים ולמוות. וכאן אנחנו נראה את התיאור של היהודים המקבלים על עצמם למות על קידוש השם. ויאמרו בלב שלם ובנפש חפצה, סוף דבר אין להרהר אחר מידת הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו תורתו, וציווה להמיתנו ולהרוג אותנו על ייחוד שמו הקדוש. אשרינו אם נעשה רצונו, ואשרי כל מי שנהרג ונשחט וימות על ייחוד שמו, והוא מזומן לעולם הבא. וישב במחיצה אחת עם הצדיקים, רבי עקיבא וחבריו שנהרגו על שמו. בעולם של צרה, בעולם שמחה התחלף, בעולם עובר, בעולם קיים לעד ולנצח יהיה להם. אני צריך להסביר פה מושג שהוא מרכזי בכל העניין. למות על ייחוד שמו. הוויכוח הבסיסי בין היהודים לנוצרים הוא ייחוד האלוהים או השילוש הקדוש. אצל הנוצרים המוקד של האמונה הוא האב והבן ברוח הקודש, השלישייה הזאת. ועל כן כל הפעולות של הנוצרים מדברים על השלישייה, על השילוש, והיהודים מוסרים את נפשם על ייחוד האל, על האל האחד. ואז צעקו כולם, כל היהודים בקול גדול, לאמור כאחד. מעתה אין לנו לעכב יותר, כי האויבים כבר באים עלינו. נלך במהרה, נעשה ונקריב עצמנו
קורבן לפני השם. וכל מי שיש לו מאכלת, יבדוק אותה שלא תהיה פגומה, סכין שחיטה שהיא תהיה כשירה לשחוט, ויבוא וישחוט אותנו על קידוש יחיד חי העולמים. ואחר כך ישחט את עצמו בגרונו, או ידקור הסכין בבטנו. והאויבים, מיד כשנכנסו לחצר, מצאו שם קצת מן החסידים עם רבנו יצחק בר משה, והוא פשט צווארו וחתכו ראשו תחילה, והתעטפו בטליתות, וישבו להם בתוך החצר למהר לעשות רצון יוצרם, דהיינו למסור את נפשם על קידוש השם. ולא רצו לברוח תוך החדר לחיות חיי שעה, כי אפשר היה לברוח ולדחות את הרצח, כי מאהבה קיבלו עליהם דין שמיים. וישליכו עליהם האויבים אבנים וחיצים, ולא חששו לנוס, הם לא ניסו לברוח. ויכו כל אותם אשר מצאו שם מכת חרב והרג ואובדן. ועכשיו מגיע התיאור של ההתאבדות. אלה שבחצר נרצחו, ומתוך הבניין ראו אותם אלה שנמלטו והתחבאו בתוך החדרים. והוא ממשיך לתאר, אותם שבחדרים, כשראו את המעשה הזה, מאלו הצדיקים והאויבים שבאו עליהם צעקו כולם, אין כאלוהינו טוב מלהקריב קורבן נפשנו. ונשים חגרו בעוז מותניהם ושחטו בניהם ובנותיהם וגם את עצמן. גם אנשים רבים ימצאו כוח ושחטו נשיהם, בניהם וטפם. הרכה והענוגה שחטה ילד שעשועיה, זה על משקל איכה. ויעמדו כולם איש ואישה וישחטו זה את זה. והבתולות וחלות וחתנים הביטו בעד החלונות וצעקו בקול גדול. הביטה וראה אלוהינו, מה אנו עושים על קידוש שמך הגדול, בלי להמיר אותך בתלוי נצלב, נצר נסחב ונתאב ומשוקץ בדורו, ממזר ובין הנידה ובין הזימה. יש פה דברי גידוף על ישו, שהוא בעצם האלטרנטיבה למוות, להתחיל לעבוד את הנצרות. בני ציון העיקרים, ממשיך המחבר, בני מגנצה נתנסו בניסיונות 10 כאברהם אבינו וכחנניה מישאל ועזריה. אף הם עקדו ביניהם כאשר עקד אברהם את יצחק בנו, וקיבלו עליהם עול מורא שמיים, ולא אהבו לכפור ולהמיר יראת מלאכינו, בנצר נתאב ממזר ובין הנידה ובין הזימה. אתם רואים את הגידוף החמור ביותר שניתן להשמיץ את ישו. והם פשטו צווארם לטבח והשלימו נפשם הנקייה לאביהם שבשמיים. ורבי אליעזר בר נתן כותב עכשיו קינה על התאבדות קהילת מגנצה. לזאת וכזאת תצלנה אוזניים שומעות, כי מי שמע כזאת ומי ראה כאלה. שאלו נא וראו, הייתה עקדה כזאת מהדורות מימות אדם הראשון? האם היו 1,100 עקדות ביום אחד, זה מספר ההרוגים שהיו באותו יום במגנצה, כולם כעקדת יצחק בן אברהם? על אחת הרעיש העולם, אשר נעקדה בהר המוריה, שנאמר הן אלים צעקו חוצה ושמיים קדרו. מה עשו? למה שמיים לא קדרו וכוכבים לא אספו נוגהם על רצח מגנצה? וצר ואור למה לא חשכו בעריפתם? כאשר נהרגו ונשחטו ביום אחד, ג' סיוון,
1,100 נפשות קדושות. כמה עוללים ויונקים שלא פשעו ולא חטאו, ונפשות אביונים נקיים. העל אלה תתאפק אדוני, כי עליך נהרגו נפשות לאין מספר, ותנקום דם עבדיך השפוך בימינו ולעינינו, אמן במהרה. והוא ממשיך לתאר על התנהגותו של אחד הנספים. ושם היה איש חסיד וצדיק מגדולי הדור, רבנו מנחם בר יהודה. והוא דיבר באוזני העם ודרש לפניהם, כמו שעשה יעקב אבינו לבניו, כשביקש לגלות להם את הקץ. וכך אמר, שמא כשם שיצא פסול מיצחק אבינו, שמא כך בי נמצא דבר פסול? והם, הקהל, ענו ואמרו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. וכמו שעשו אבותינו כשקיבלו את התורה על הר סיני בזמן הזה, האירוע היה בג' בסיוון, ואומרים האנשים, כמו שעשו אבותינו כשקיבלו את התורה, ואמרו נעשה ונשמע, וענו בקול גדול, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אף אתם עושים כך היום. וייחדוהו בלב שלם, ויעשו כאשר דיבר אדוני הארץ, ויצעקו כולם פה אחד ולב אחד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. החסיד והצדיק מכין את העם למסור את נפשם. והוא ממשיך ומספר, ואתה אגידה ואספר נפלאות גדולות שנעשו בו ביום מאלו הצדיקים. ראו, הייתה זאת מעולם? מה עשו? כי היו דוחקים זה את זה איש את רעהו לאמור, אני אקדש תחילה שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. והנשים הטהורות בנות מלכים היו זורקות מעות וכסף מבעד לחלונות אל האויבים, כדי שיהיו טרודים ללקט הממון, ולעכבם מעט עד שיגמרו שחיטת בניהם ובנותיהם. הם זרקו כסף, והצלבנים כשראו כסף שכחו את הכל ורצו לאסוף את הכסף, ובכך הצליחו לעכב את כניסתם למקום שבו נאספו היהודים כדי למות על קידוש השם. בידי נשים רחמניות שחטו ילדיהן כדי לעשות רצון יוצרם. והיה שם איש חסיד שמו משה ברבי חלבו, והיו לו 2 בנים, ויקרא אל בניו ויאמר להם, בניי, חלבו ומשעון, בזו השעה גיהינום וגן עדן פתוחים לפניכם, באיזה מהם רצונכם להיכנס עתה? ויענו ויאמרו אליו, רצוננו להיכנס בפתח גן עדן, ויפשטו את צווארם. ויקום האויבים אב על בנים, נשמתם תהא בגן עדן באור החיים. ורבי אליעזר ורבי נתן ממשיך לתאר תיאור אחר תיאור, כיצד קבוצת נשים עם ילדיהם נפלו בידי הפורעים והרגו את עצמם כדי שלא ירצחו. הוא מספר על אדם, בחור, דוד, רבי דור ברבי רבנה, שהוא קרא, קראו בגדיכם על כבוד התורה. והוא מספר שצלבני אחד מן הצלבנים, נכנס לחדר לבדו, ותפסו אותו והרגו אותו. וכתוצאה מזה ירו חיצים לתוך החדר הזה, והרגו את כל הנוכחים בחדר. הוא מספר על גר צדק, שקרא בקול גדול ואמר, עד עכשיו הייתם מבזים אותי, כנראה שלא קיבלו אותו יפה לקהילה, ועכשיו תראו מה אעשה, ואז הוא מתאבד על קידוש השם.
אני מגיע לסיכום הפרק הזה. יש פה תיאורים מזעזעים וקשים, שהם סובבים סביב עיקרון שהוא לא עד הסוף ברור. מדובר פה על התאבדות משפחות כדי לא ליפול בידי הצלבנים, כי הנופל בידי הצלבנים היו מאלצים אותו להמיר את דתו. הנושא הזה לא נשאר כל כך חד משמעי. היו דיונים סביב הנושא הזה, והיו טענות שהיו קהילות שהתאבדו מפני שהצלבנים עלו עליהם, אבל בסוף המסלול של הצלבנים שונה, הם לא נכנסו לקהילה, אנשי הקהילה התאבדו בעצם בשעה שיכלו להמשיך לחיות. הנושא של התאבדות חופף והולך סביב מלחמות ישראל. נזכור את שאול המלך שהתאבד כדי לא ליפול בידי הפלישתים, שלא יתעללו בו, ואין זה כבוד המלך שהפלישתים מתעללים בו. נזכור את מתאבדי מצדה, כפי שתיאר אותם יוסף בן מתתיהו, שאלעזר נאם בפניהם ואמר, אנחנו יכולים למות כבני חורים, או לחיות כעבדים, נעדיף את המוות כבני חורים. והיה גם במלחמות ישראל, מי מכם זוכר או קרא על אורי אילן, שנפל בשבי בשנת תשט"ו 1955, והתאבד כדי לא למסור סודות לאויב. והיו גם שני החברים, מאיר פיינשטיין ומשה ברזני, שערב לפני העלתם לגרדום בתוקף פסק דין של הבריטים, הם התאבדו כדי שלא יומתו בידי אויב. המוות והמלחמה ומסירות הנפש כרוכים זה בזה. אנחנו נקרא בהמשך ונשמע קינות שכותבים יהודים על משפחותיהם. שמעתם שיעור מאת פרופסור יהודה אייזנברג. את הקורס המלא וקורסים נוספים ניתן לשמוע באתר דעת במדור פודקאסט.